המיתולוגיה הצבאית נבדתה סביב גבורה של לוחמים. בני 16 שהתגייסו לפלמ"ח, ניצחון על כל צבאות ערב בשישה ימים, מבצעים שמסופרים כמו רע. לפני 40 שנה חייל ירה ברובה כדי לנטרל איום אמיתי, ועכשיו סימה שהייתה איתי בחדר דחפה למי שעמדה לפניה בשלושה קנה לתחת כדי שתקפוץ מול המ"פ. לפי הנהלים היינו צריכות לנעול תמיד נעליים צבאיות. לנעל הצבאית הייתה סוליה עבה וקשה כחלק מעיצוב ישן ומכוער. נעל שהוצבה כדי ללכת בקיצון לטבח. התכליתיות שלה הייתה נאמנה לתקופות שבהן העיקר היה לכסות את הרגל ולא לשמור על הגב או הברכיים. אחרי 17 שעות על הרגליים, הרגליים שהתנפחו ולא הצלחתי לעמוד. שתי בנות ליוו אותי לחובש ואמרתי לו, אני לא יכולה לדרוך על הרגליים, תן לי פטור לנעלי ספורט. זה רק רופא יכול לאשר. אז תפנה אותי לרופא. לא צריך רופא בשביל זה, הוא אמר לי, ונתן לי חפיסה של אקמול. אמרתי, מה קשור אקמול? זה משכך כאבים? קחי כמה שצריך עד שהרגליים מפסיקות לכאוב. למחרת, אחרי שישה אקמולים, מפקדת ניגשה אליי ואמרה שאם אני ממשיכה לקחת אקמול, היא לוקחת אותי הקב"ן. אמרתי, אני לא מנסה להתאבד, זה החובש נתן לי. היא אמרה, לא משנה שאת לא מנסה להתאבד, יש פה נהלים, את לא תעשי לי פה שכונה.